היית סגור, היית סגור לגמרי, סגור לגמרי. תסתכל איך היא יושבת, אתה לא יכול להגדיר את זה. תסתכל, הופה, תסתכל איזה יופי. תסתכל איזה יופי שלה. מה שאת עולה? הנה, תראו אותה פה, כן. אני רוצה סגור, איי איי איי, סגור, סגור. אתה רגיש פשוט לא שייך, לא שייך מדם לא מדבר אותו. אני טוען שלפתוח אחד אחד על שתיים, זה הטענה שלי, ולהוריד הקליפה, לא להשאיר קליפות. איך הם יושבים יפה? כן, איך הם יושבות בפנים. כולם נגועים? זה טוב, מה שיש חורים, חורים, אבל אני הולך... השחור שמראה נגיעה? זהו, סכן, שתבין מה זה. אני, נראה לי, לא כל שחור, יש חורים שכן מראה נגיעה, ושחור, בטח זה נגוע. לא, זה לא נגוע. במקרה זה לא נגוע. עד הזה, הצמח שלו. פה זה לא נגוע. זה פול מצרי, אבל זה פול מצרי זה. פול מצרי. זה פול מצרי. בסוף. במה מסתכל, בתוך מרק או שזה מגיע בתור? לא, בתור עושים איזה... סופר. לא, אוכל, מערבים, מערבים, כן. תוספת. איזה מסתכל? תסתכל, הנה, שחור, סגור שלי. אצלנו לא הייתי מולך כזה דבר מזה. אין במה, אבל לגבי. זה פוגלמות פה, נותנים כזה. הנה, סגור, סגור. סגור לגמרי. סגור, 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 יושב פה. סגור, סגור, אה. סגור ויפה. אז רובם השחורים, זה זה. כן, אבל אתה... לפעמים נקודה שחורה יכול לעבוד לך בעיה. פה, כל האולמית פה כדי... לא משתמשים. לא משתמשים. מי כן משתמש בפעולה מסעים? המסעדות. גם זה נראה טוב, זה ודאי ש... אם לא פותחים אחד אחד, אסור לגוע בהם. אסור לגוע בהם. טוב, זה ודאי. אסור לנוע הבאים. אתה מסכן, הרוב נגוע? הרוב נגוע, ודאי. אני בעד זה, אני רק אמרו לי שזה המשובח. זה המשובח? זה המשובח, ודאי. מה זה? איפה הסקית הגדולה היא פה? אתה מתחיל לראות, אבל אתה אומר, ידע, אפשר שמשוך. נקי. אתה עושה איש פשוט לא שייך? לא שייך מדם לא מדבר אותו. אני טוען שלפתוח אחד אחד על שתיים, זה הטענה שלי, ולהוריד הקליפה, לא להשאיר קליפות. איך הם יושבים יפה? כן, איך הם יושבות בפנים. כולם נגועים? זה טוב, מה שיש חורים, חורים, אבל אני הולך... השחור שמראה נגיעה? זהו, סכן, שתבין מה זה. אני, נראה לי, לא כל שחור, יש חורים שכן מראה נגיעה, ושחור, בטח זה נגוע. לא, זה לא נגוע. במקרה זה לא נגוע. עד הזה, הצמח שלו. פה זה לא נגוע. זה פול מצרי, אבל זה פול מצרי זה. פול מצרי. זה פול מצרי. בסוף. במה מסתכל, בתוך מרק או שזה מגיע בתור? לא, בתור עושים איזה... סופר. לא, אוכל. מערבים.